שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר, אל הטלגרם החדש, אל קבוצת הוואטסאפ השקטה, נמצאת איתנו היום. יושבת ראש קפה שפירה, גלי בת חורין, שלום. פורום קפה שפירה. קפה שפירה זה משהו אחר, ששם נוסדנו במקרה ובטעות, והם כל הזמן מתלוננים ש... שאנחנו לא אומרים פורום קפה שפירה? לא, הם מתלוננים שלקחנו להם את השם, כאילו מצדי, כאילו אני קצת מתביישת שאני על שם קפה שמאלני, אבל אנחנו צריכים לסבול אחד את השני, מה לעשות? אז יושבת ראש פורום קפה שפירה, גלי בת חורין, מיד נדבר על אמנת הבריאות, רגע אחד של חסות, וחוזרים. המקום המושלם לחגוג בו את תחילת השנה החדשה, מלון קלאב רמון שבמצפה רמון. המלון כשר למהדרין וכולל בית כנסת, סקיות שופר והרצאות. לקבלת קוד קופון בלעדי לצופי ערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. גלי בת חורין, פורום קפה שפירה. חשבנו על מה נדבר היום, עלו לי כל כך הרבה רעיונות בראש, אריתראים, בגץ, סרבנות. באמת אין סוף, ואת אמרת, אמנת הבריאות זה הנושא. אז בתוך כל הבליל הזה זה הנושא? קודם כל, זה הכל קשור. כאילו, העובדה שיש לנו בעיות עם בגץ, העובדה שפרצה מלחמת אזרחים באריתריאה שממוקמת בדרום תל אביב, כל הדברים האלה קשורים. צריך להבין, קודם כל בתמונה הכללית, מכירה את המשפט המשעשע, שהיה פעם משעשע, כשאתה לא יודע מה המוצר, אתה המוצר? אז בשנים האחרונות, בעשרות שנים האחרונות, התארגנו איזה קונגלומרטים גלובליים, עם הרבה מאוד כוח, שהפכו את כל אחד מאיתנו לסוג של מוצר, מוצר אפילו במובן של חפץ. יושבים בדאבוס ויושבים בכל מיני ועידות האום, כל מיני נציגים, ויושבים וחושבים איך לנהל את כלל האנושות ככה שלאנושות יהיה טוב. הגדיל ועשה שואב, זה מקים פורום דאבוס, שהוא הבטיח לאנושות שאחרי שהם יגמרו לטפל בנו, אז לאנושות לא יהיה כלום, אבל אנחנו נהיה מאושרים. אושר זה דבר גדול, אבל רגע בואי נאמר, ארגון הבריאות הלאומי, אמנת בריאות, שהמקור שלה זה התמודדות, רצון להתמודדות טובה יותר עם מגפות, כי מה? מסקנה מהקורונה? אז אוקיי, בוא נתחיל ככה. ארגון הבריאות הבינלאומי, שנקרא WHO, אז הוא קודם כל, הוא ארגון אום ולא ארגון אום. כמו שלישראל יש חוקה ואין לה חוקה. אוקיי. זה כל מיני התארגנויות שכש... לאום נוח, אז הוא נותן חסות עליה, ושלא נוח לו, אז מה אתם רוצים? זו חברה פרטית. וככה משחקים, ככה מתחילה התרמית. עכשיו... אז בהקשר של האמנה, זה אום או לא אום? כן. התשובה היא כן. כן וכן. התשובה היא כן, זה אום או לא אום. אוקיי. וזה דרך אגב, כמו הרבה מאוד תרמיות שיש לנו עכשיו. אני חייבת להגיד דבר אחד ולמען גילוי נאות. אני נכנסתי לתוך הסיפור הזה השבוע, כי יש בפורום קפה שפירה כנס ב-21, ושם הזמנו את המומחים. אני לא מאלה שישבו וקראו כל סעיף באמנה, ודרך אגב זה כל הזמן משתנה, כי זה דיון מכל מיני ארצות, אז עד שאתה גומר לפענח, קודם כל לתרגם מאנגלית, אחר כך לתרגם את זה לשפה משפטית, ואחר כך כאילו לאסוף מכל המקומות את כל הסעיפים, שסעיף אחד וסעיף 13, אתה מחבר אותו ביחד, אז אתה מגלה שבעצם השתלטו עליך לגמרי, וכאילו כל מה שאתם רוצים זה לקחת, שאתה תיתן להם את המפתחות של החיים שלך, יותר לא יחזירו, או לא יבטחו שיעשו טוב. אבל אני אגיד לך מי עוד לא קרא את האמנה. זה לצערי הרב, שר הבריאות שלנו. מכיוון ש... אני מבינה שהנוסח הוא לא סופי, נכון? הוא אמור להיות מוצג בסופו של דבר רק ב-2024? זה לא בדיוק, כי עד סוף נובמבר, אם ישראל לא מחליטה שהיא יוצאת, אוקיי. כרגע אנחנו בפנים? כרגע אנחנו בפנים, מ-2005, שזה היה איזה גוף מייעץ. אוקיי. עכשיו, פתאום הם שינו את כל הפריטים של החוזה של הגוף המייעץ, והפכו לגוף ש... גוף מחוקק דה פקטו על פי הסעיפים שלו, שמתכחש לזה שהוא מחוקק. עכשיו, אנחנו היינו צריכים להיות הכי ערים לדבר הזה. זה כאילו, יש לנו יועצת משפטית לממשלה. היא כאילו מייעצת, נכון? אבל היא לא מייעצת, היא מחוקקת, היא תחליט מי יהיה ראש ממשלה. וזה ממש על אותו עיקרון, זה ממש בנוי על אותו גוף מייעץ בסך הכל. רק
בזמן שמדינות היו חתומות עליו, הוא בשקט בשקט שינה איזה 300 סעיפים, והפך את עצמו לגוף מחקק, מחוקק וממש עם שיניים וקובע, והולך לקבל המון המון כסף מארצות הברית של ביידן. וכמו בתרמיות כאלה של את יודעת, תרמיות סלולרי, את נרשמת פעם אחת, ותוך כאילו, אחרי זמן הם מתחילים לקחת ממך כסף, את כאילו, זה לא שאת צריכה אקטיבית להירשם אליהם, כן. את צריכה אקטיבית לצאת מהם. עכשיו, למה אני טוענת ששר הבריאות שלנו לא קרא את האמנה? כי הדבר הכי מבהיל בכל האמנה הזאת, זאת ההכחשה של שר הבריאות, כאילו, על הטענות של עורך דין טלי גוטליב, כן. שהיא אדם שיודע לקרוא טקסט משפטי, כנגד הטענות שלה. ואז הוא אומר ככה, כאילו... אז לא, היא זועקת רק נגיד על עניין הריבונות, וזה לא בקעת ירדן ולא שום דבר אחר טריטוריאלי, זו ריבונות מסוג אחר, והיא טוענת, יש פה סכנה אמיתית גדולה מאוד לאיבוד הריבונות שלנו. אז כאילו, אני יודעת שהמחנה של הימין נורא אוהב לדבר על ריבונות. השאלה מה זה ריבונות? את מבינה, המושג של הריבונות זה, הפירוש שלו זה היות מחוקק את חוקיו הוא. עכשיו, אדם מחוקק את חוקיו הוא, שהוא עצמאי במשפחה, כל עוד כאילו זה לא מתנגש עם חוקים אחרים. מדינה, אותו דבר. עכשיו, עצם העובדה שאתה נותן אפשרות לאמנה חיצונית, זרה, שאתה לא בוחר אותה, אתה לא יכול לצאת ממנה, אתה בקושי מכיר את האנשים, יש שם משלחות, יושבים שם משלחות מכל העולם, כולל מדינות מקסימות כמו צפון קוריאה ואיראן וכאלה, אז אתה לא מחוקק את חוקיך באופן בסיסי הרבה יותר, הרבה לפני שהם יחליטו להעביר פתאום את יריחו, עכשיו הוא מחליט לא יריחו, מגידו, זה אתר מורשת פלסטיני. החליטו את זה בהסכמה. עכשיו, למה אני טוענת ששר הבריאות לא קרא את זה? מה פירוש לא יכול לצאת? זהו? תראי, אי אפשר לצאת, אחרי שחתמת והתחיל. קודם כל, השלב הראשון, זה השלב הראשון שאתה... מדינת ישראל שמה על זה כסף. אז עכשיו היא גם מושקעת בזה. אז לצאת זה קודם כל לאבד כסף, אבל אני מניחה שאי אפשר לצאת מזה בכלל, בגלל שהאמנה הזאת היא גם סוג של ביטוח לכל המדינות. היא כאילו מבטיחה שאנחנו נשלם, ואז כאילו מדינות חלשות יותר יקבלו כסף. עכשיו, אם אתה לא יכול להיות חתום על אמנה, שבה נניח אתה בשלב מסוים לכאורה מקבל כסף מתוך ה... התארגנות הזאת, ואז אתה אומר, אוקיי, לקחתי כסף, אני יוצא. אז אין שם, אי אפשר לצאת, ואת גם לא תוכלי לצאת מעשית, דה פקטו, בגלל שקודם כל בוא נדבר על ריבונות. ההכחשה שזה פוגע בריבונות, כאילו אין שום התייחסות מצד השר להראות שהוא מבין מה זה ריבונות, בגלל שהאמנה הזאת באופן ספציפי, הרבה מאוד אמנות בינלאומיות היו כלליות מאוד, זאת אומרת, אמנת שבויים, זאת אומרת, כשיש לך שבויים ויש לנו שבויים, מתחלפים זה בסדר, יש כאן איזושהי הדדיות. האמנה הזאת מתעסקת בבריאות, עכשיו, בריאות זה יכול להיות כל דבר. האופן שבו את מנהלת את היחסים שלך עם הבעל, מיניות הילד, זאת אומרת, הם מכניסים עכשיו... מכחישים שמכניסים עכשיו את החינוך למיניות בריאה מגיל אפס. מטפטף שם. ואני לא רוצה אפילו להיכנס לזה, בגלל שהזוועה היא לא העובדה שהם באמת מתכוונים לחנך את הילדים שלנו מגיל אפס למיניות ולמגדר, ולהכניס מושגים כמו שוויון נחלה ומגוון, שזה בתכלס אומר קומוניזם על מלא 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 בנוסח צפון קוריאה. אפילו לא מתייחס לזה. בואי נשאל את השאלה הראשונה שאף אחד לא עונה עליה. מה יש באמנה הזאת ששווה לנו להישאר בה. היא אפילו מכל הסעיפים לא כתוב שם בכלל, כאילו בשביל מה? כאילו, הם אומרים לנו, מדינת ישראל, תשלמי לנו הרבה כסף, אנחנו במהלך הזמן נחליט כמה עוד כסף את תשלמי, בתמורה לזה אנחנו נחוקק חוקים שכולנו ביחד נחליט בקונסנזוס, כמו שאנחנו מכירים את הקונסנזוס, כאילו, הכבשה ושני הזאבים יחוקקו באי שם, ותאמינו לי, תאמינו לי, אנחנו נגיע להחלטות הכי טובות והכי מטיבות איתכם, תביאו לי את המפתחות, את המפתחות של כל המדינה, ומה אנחנו מבטיחים? כלום. אנחנו מבטיחים שברגע שתפרוץ מגפה, ויש לי מין הרגשה כזאת, רק בגלל שאני בן אדם סופר ציני, שברגע שאתה נותן כוח לארגון בינלאומי להשתלט על כל החיים הפרטיים והכלליים של מדינה, אז איכשהו
יש סיכוי גדול יותר שתפרוץ מגפה. החזון המקורי זה שאותם תהליכים יונהגו בצפון קוריאה, באיראן, בישראל ובארצות הברית, במקרה של משהו שפורץ? כן, זאת שאלה מצוינת. זאת שאלה מצוינת שלא אמרתי, אבל קלט כאן בול, בגלל שיש איזשהו קונספט כלל עולמי גלובליסטי, לקבוע תו תקן גלובלי לכל דבר ועניין, לכלל האנושות. זה החלום האוטופי של הרבה מאוד מרקסיסטים, נאו-מרקסיסטים ופסיכופטים אחרים. לא קצת בלתי אחרים. אפשרי כשאנחנו מדברים, על, למשל על הרשימה שהצגתי כרגע? תראי, זה שזה בלתי אפשרי זה דבר אחד, אבל זה נורא כיף לנסות. כמו בקומוניזם, כאילו אם אתה מנסה קומוניזם, אז בסוף זה נכשל, אבל מה יצא? אתה במפלגה הבולשוויקית, אתה מקבל את כל ההון, אתה זוכה לשלוט בעבדים ובצמיתים, ובסוף זה לא מצליח, ולמה זה לא מצליח? לא ניסינו מספיק חזק. צריך להבין שמדובר באנשים מאוד מאוד חזקים, שיש להם גם אינטרסים, והם כנראה בדרגה מאוד גבוהה של פסיכופתיות, הם בכלל העיזו בכלל לחשוב על רעיון כזה, אבל הרעיון הזה הוא מגיע אלינו מכל האמנות הבינלאומיות, כולל האמנה הלכאורה הדינה הזאת, אמנת איסטנבול נגד אלימות כלכלית, מי רוצה אלימות כלכלית במשפחה? לא, לא. בתוך זה כבר מוכלל התו תקן. מתחת לזה יש... התו תקן שאנחנו נשלוט מאוד. בכם, ואנחנו נייצר לכם שוויון, שוויון מגדרי בתוך המשפחה, במשפחה הדתית שלך, במשפחה החילונית שלי, במשפחה בצפון קוריאה ובמשפחה באפריקה, הכל אותו דבר, תו תקן אחד. עכשיו, זה מתוך הנחה, ואני אומרת לך שזה רציני, זאת אומרת, הוגים, יש להם נטייה להרגיש, במיוחד כאילו, ככל שהם יותר חושבים שהם יכולים לנהל את העולם ומגיע להם לנהל את העולם והם מגלומנים מספיק, הם הבחנו את העובדה שכל סממן של זהות הוא יוצר חיץ בין שני בני אדם. כאילו, את דתית, אני חילוניה, חילונית, אז על זה אפשר לריב. בואו נבטל כאילו לאט לאט את כל הזהויות של כל בני האדם, נפשיט אותם מכל זהות, ואז הכל יהיה בסדר, לא יהיו מלחמות, לא יהיה להם זהות, הם לא יהיו מחוברים משהו דבר. מה יהיה להם לעשות? חוץ מלהיות עבדים מוחלטים שלנו. וזה מה שמצחיק אותי, כי כאן במדינת ישראל יש איזושהי אגוצנטריות שאנחנו חושבים, כל הגלובליזציה רוצה להשמיד את הזהות היהודית. לא, היא רוצה להשמיד את כל הזהויות בכל מקום, והיא הצליחה לעשות את זה יותר במקומות אחרים. עכשיו, ומה שמפחיד זה שאני, מהמקום החילוני והפרוגרסיבי מאוד, שאני באתי ממנו, אני הולכת כל הדרך חזרה, אני יושבת פה באולפן ומספרת לציבור הדי תמים, הדתי, שלא מכיר רוע אמיתי, מה, הוא לא מסוגל לתפוס רוע, אני אומרת להם, אל תיקחו עכשיו שום ערך מהעולם הפרוגרסיבי החילוני, זה רעיל. ובינתיים יושב שם שר בריאות משס, ופותח את כל הדלתות של כל המדינה, לקראת כל טירוף שרק ייכנס, שגם אפילו אנחנו נלחמים עכשיו מול בגץ הרודני, שיש לו אג'נדה מאוד מאוד אנטי-ציונית בעצם, ומאוד מאוד נגד הזהות היהודית. אבל זה 15 שופטים שיושבים אצלנו כאן, שאיכשהו היינו יכולים להסתדר. מה תעשי מול כוח גלובלי? עכשיו, למה, אני חוזרת למה שרציתי להגיד, למה אני טוענת ששר הבריאות לא קרא את האמנה? קודם כל, הדבר הראשון שהוא מצטט, זה האמנה נפתחת ב. אז אוקיי, האמנה זה מיליון דפים שכל הזמן מתחלפים, אז אתה מצטט לי נפתחת, והנה מה שהוא אומר. הטיוטה נפתחת בכך שהמדינות החברות מאשררות את עקרון הריבונות של המדינות החברות בהתמודדות עם עניינים הנוגעים לבריאות הציבור, ובהמשך בהתאם למגילת האומות המאוחדות והחוק הבינלאומי. עכשיו, קודם כל, אתה מתייחס למגילה שלמה על פי ההתחלה שלה, כולנו יודעים שאהרון ברק מתחיל עם משפטים מרניני אוזניים. העם הוא הריבון, העם מחליט, ואחרי 500 פסקאות מסתבר שהעם הוא עבד. אבל גם פה, גם בהכחשה הזאת, קודם כל, מה זאת אומרת, מדינות החברות מאשררות את עיקרון הריבונות? תסביר מה זה ריבונות, ובאיזה, מה טווח הריבונות? כי אף אחד לא ריבון לגמרי, ואף מדינה היא לא ריבונית לגמרי, אז כאילו, עקרונות ריבונות, אז אם העקרונות הריבונות באופן מוחלט, אז אין מקום בכלל לארגון הזה פה, כי זה פוגע בריבונות. אם הריבונות היא יחסית, אז תסבירו לנו איפה היא יחסית. ולמה צריך להשרר אותה? עכשיו, בעניינים של המדינות החברות, בהתמודדות עם עניינים הנוגעים לבריאות הציבור. עכשיו, מה שיש כאן זה סייג. סייג. אנחנו מאשרים את הריבונות של כל מדינה. אבל בעניינים האלה והאלה. עכשיו, יש כאן סייג. עכשיו,
כולנו מכירים וכולנו קורבנות של הפלפול המשפטי. עכשיו, ברגע שאנחנו נופלים לתוך הדבר הזה ולא יכולים לצאת, אז הם אפילו לא צריכים את הפלפול המשפטי, אנחנו כבר בידיים שלהם. שילמנו עליהם כסף, הם מחייבים אותנו. עכשיו, עוד משהו מדאיג, בהתאם למגילת האומות המאוחדות והחוק הבינלאומי. עכשיו, בהתאם למגילת האומות המאוחדות, שאני לא יודעת מה זה ולא מעניין אותי כרגע מה זה ולא קראתי, אנחנו כבר רואים שהייתה אמנת בריאות, שכולם היו חתומים עליה, וכל כולה הייתה עניין של ייעוץ. עכשיו, הם שינו את האמנה. אז מי אמר שלא ישנו את האומות, את האמנה של האומות המאוחדות בהתאם לזה? עכשיו, הכי גרוע זה החוק הבינלאומי, כי צריך להבין מה המשמעות של החוק הבינלאומי, ואני לא אגיד את הדברים הבנליים שבחוק העולם הבינלאומי, ברובו אנטישמי וכולו כאילו מעדיף שאנחנו נעלם, וגם אם אנחנו לא מעדיף שנעלם, יש מספיק כוח ענק של מדינות ערב ואויבי ישראל האחרים, שאם הם יושבים על השולחן ומחליטים את עתידה של ישראל, אז לישראל אין עתיד, אוקיי? אבל החוק הבינלאומי צריך להבין את המשמעות של המילה חוק. חוק כולל בתוכו את האפשרות לאכוף אותו. זאת אומרת, במדינת ישראל יש חוק, המשטרה ומנגנוני האכיפה הם מונופול על האלימות. זאת אומרת, שאם את, אורנה, שולחת יד וגונבת כיכר לחם מדוכן כמו ז'אן ולז'אן, ואז כל המדינה מפעילה כוח כל כך עצום כדי לעצור אותך, גם להרתיע אותך, וגם אם גנבת אז לעצור אותך ולהניש אותך. עכשיו, החוק הבינלאומי לא יכול לעשות את זה, מכיוון שהארגונים כמו הארגון הזה, כמו ארגון האום, אין להם אותו סיי לכל מדינה, הם לא יכולים לעקוף. זאת אומרת, יש עם אנגולה, אנחנו חוזרים לשאלה שהצגנו. אנגולה מעצבנת את סין. כן. אז יקבעו שהאנגולה אשמה, כי על סין אי אפשר לקבוע סנקציות, וזה מה שקורה כל הזמן. לכן החוק הבינלאומי הוא בעיקר פוליטיקה. פוליטיקה זה מאבקי כוחות. והדוגמה הכי מושלמת לדבר הזה, זה שלא משנה מה כל אחד חושב על הקורונה, אם הקורונה הייתה מומצאת, אם הקורונה הייתה מזימה, אם הקורונה, אם החיסונים היו מזימה, לא משנה כל תיאוריה שיש לנו על הקורונה, דבר אחד, אין עליו שום חלוק. הארגון הבריאות הבינלאומי אשם בזה שהיא התפשטה, כי מרגע שהיא נתגלתה בסין, עכשיו, יושב ראש הארגון הוא אתיופי, הוא היה צריך להחליט אם להטיל סגר על סין ולפתור את הבעיה מכל העולם, או לא. עכשיו, כאילו, אתיופיה היא במידה רבה מאוד מדינת חסות של סין. הוא לא יכול להעיז לעשות דבר כזה. אז הוא פתח, ואין על זה חלוק. זאת עובדה שאי אפשר לחלוק עליה. שארגון הבריאות הבינלאומי הזה, WHO, הוא זה שהפיץ את הקורונה בכל רחבי העולם, מכיוון שהוא קבע שלא צריך לסגור את הגבולות של סין. אז לארגון הזה אתם רוצים לתת את המפתחות של המדינה. עכשיו, לא מעניין אותי, הפלפול כן פוגע בריבונות, לא פוגע, תגידו לי למה אני צריכה בכלל להישאר שם? מה, אני יודעת שאני צריכה לשלם. אני יודעת, דרך אגב, גם הוא קובע ששר הבריאות המוטעה, או המטעה, אני לא רוצה להבין למה הוא עושה את זה, הוא קובע שהוא לצערו יש הרבה בדיות סביב המהות של האמנה. אז בוא נגיד ככה, קודם כל זה אני מכירה את הדף המסרים הזה מכל מקום, אומרים את זה בכל מקום, זה דף מסרים. שנית, אף אחד לא יודע מה מהות האמנה, האמנה עוד לא התהוותה, אז אף אחד לא יודע מה המהות שלה. הדבר היחידי שאנחנו יודעים מה המהות שלה, זה שהיא לא הבטיחה שום דבר טוב, זאת אומרת, היא אפילו לא משקרת לנו שהיא תיתן משהו טוב, היא לא תורכת אפילו לשקר. תגידו לי דבר אחד טוב שמדינת ישראל יכולה להרוויח, עקרונית תיאורטית מזה שמדינת ישראל תממן את האמנה, יהיה לה כוח לחוקק בתוך מדינת ישראל, לכי תדעי לאן היא תתרחב עד לחינוך הילדים שלנו, כי הם כבר מכריזים על זה שהם יקדמו אקוויטי זה אפילו לא שוויון. אקוויטי זה קומוניזם על מלא מלא מלא. אקוויטי זה אומר, ההפך משוויון. אקוויטי זה אומר, את עושה, כל מי שעושה, כל
בן אדם וכל מדינה פועלים לאיזושהי, למען איזושהי תוצאה, ואז יבואו מלמעלה אלה שמחליטים מה צריכה להיות התוצאה, ויתקנו את התוצאה לפי מה שצודק. לכן זה ביטול של כל פועלו של האדם. זה רק אקוויטי. שלא לדבר על החלה ומגוון, שני דברים שאין להם בכלל קריטריונים. לכן הגוף הזה שמחליט ומכונן ושולט על ממשטרת בני אדם, יכול להחליט בכל רגע נתון על כל דבר ועניין בפועלך שלך הפרטי בבית, ביחס שלך לילדים, ביחס שלך לממשל, ביחס בכל יחס שלך, כי אין לזה קריטריונים. אבל ברגע שאתה מבטיח שאתה תייצר כאן אקוויטי, אז בעצם ההבטחה הזאת היא למעשה בדיוק להפך. היא התחייבות שלי לשים את המפתחות על החיים שלי, לתת להם ביד, תנהלו את החיים שלי יותר טוב, כי, ואת החברה שלי, תעשו את החברה שלי מושלמת, אני סומכת עליכם ב-100%, תמשטרו אותי. גם אם הקורונה הייתה המצאה, לא המצאה, החיסונים היו יעילים, לא יעילים, בסופו של דבר, ישראל דווקא כיכבה במקום הראשון ביכולת של ההתמודדות. לכן אנחנו לא צריכים אתכם. אז נשאלת השאלה, דווקא מדינה שבלי יותר מדי כסף, ולא היה יותר מדי מידע, ועוד לפני שהיו בכלל חיסונים, אנחנו באמת היינו בהתמודדות, שכולם רק יכלו לקנא, להביט ולהסתכל, היינו בראש הטבלה לאורך זמן ארוך מאוד. נכון. אז אנחנו דווקא צריכים עזרה? בוא נחשוב רגע, בוא נשים את עצמנו בנעליים של כאילו היינו פסיכופטים מגלומנים שחושבים איך האנושות כולה ביחד צריכה להתנהל. אפילו מהזווית הזאת, כי מה קרה בזמן הקורונה? כל מדינה לקחה איזושהי החלטה אחרת. ואז מה נהיה? בבת אחת מיד נצבר ניסיון. נצבר ניסיון בשוודיה, מה עושים אם אין סגר. נצבר ניסיון בישראל, מה עושים אם יש סגר. נצבר ניסיון על אנחנו שימשנו במובן מסוים שפני ניסיונות גם לחיסונים. נכון. שאפשר לראות את זה בתור זוועת עולם, אבל העניין הוא ככה. הממשלה שאנחנו בחרנו, עשתה החלטה עבורנו, ממשלה שצריכה להיבחר כאן בפעם הבאה, עשתה איזושהי החלטה בתוך קונסטלציה של אי-הוודאות, והחליטה ששווה יותר להביא לנו את החיסונים משהו יותר מהר, בסיכון שאנחנו נהיה שפייני ניסיונות. עכשיו, את חתומה על האמנה, אז האמנה הזאת כאילו, אז כבר הממשלה שאתה בחרת, כאילו, לא משנה מה. קודם כל היא תחליט על כולם מתי יהיה סגר ואיפה, ואז לא יהיה לנו את הניסיונות האלה. ושנית, הם יחליטו שמדינת ישראל אולי צריכה להיות עכשיו שפה ניסיונות לסוג אחר של חיסונים. ואז היא תחליט וזה מחייב. את אומרת בעצם, לו היינו חתומים כמו שאנחנו חתומים עכשיו, ברמה הזו, אז, בתוך הקורונה, כל ההתמודדות הייתה אחרת לגמרי, הייתה צריכה להיענות לכללים שהיו מכתיבים שהם לא בהכרח מתאימים בכלל לישראל, למצבה, לכלכלה שלה, גם זה פקטור מאוד חשוב. זה בכלל לא פקטור מבחינתם, מה אכפת להם מה הכלכלה של ישראל ומה אכפת להם, הם צריכים להיבחר פה בישראל בקדנציה הבאה? עכשיו, דווקא בדיוק במקרה הזה של המגפה, של אנשים היו מאוד בלחץ, והיו דעות מאוד, כאילו, מאוד שונות לכאן ולכאן, והיו איזשהו דיונים, ובסופו של דבר ממשלה לקחה החלטה שאחרים, לא רק שלא אהבו, מאוד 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 לא אהבו. אבל פה לפחות את יודעת, כאילו, את יודעת שאם עשית את הטעות, אז עשית את הטעות שלך, לא שמישהו לא אכפת לו בכלל, כאילו מה היו התוצאות, אז ימותו כמה, עוד 6 מיליון יהודים, אבל עכשיו אנחנו נדע. ודרך אגב, זו תפיסת עולם שמאוד רווחת שם, שבסדר, שווה להרוג את זה כמה 6 מיליון אנשים, לא בכך, מהווים. בשביל שעכשיו אנחנו, העולם ידע, הרפואה תתקדם, ואנחנו נדע שהחיסונים האלה לא טובים. ואת הדבר הזה אנחנו נותנים, עכשיו זה מטורף, באמת, כאילו אני באה לכאן, אני עושה את העבודה הקטנה שלי, פה בעולם קטן, אני מתחננת, אל תיקחו שום דבר מהפרוגרס, בא שר בריאות משס ומכניס את הכפייה של הפרוגרס. זה בלתי נתפס. עכשיו שוב פעם, אפשר להתווכח, אתם יכולים, אנחנו גם נעשה את הכנס בפורום קפה שפירה, אז נשמע פרטים מלומדים. עכשיו, אני דיברתי איתם, ואני התייגעתי מכל הפרטים האלה שמפרקים אותם. למה? יש שם מלא התפלפויות משפטיות שצריך לפענח אותם ולהבין מה המשמעות שלהם. דרך אגב,
ברגע שזה ביד השלטון בישראל, זאת אומרת ביד בגץ, הם פרשו את זה איך שבא להם ממילא. אז למה אנחנו צריכים לשלם כסף? להיכנס לכל ההתפלפלויות האלה, לתלות את עצמנו עבדים קודם כל של בגץ ואחר כך של, כזרוע של, הגלובליזציה, בלי שאתם נותנים לנו כלום. מה אתם נותנים לנו? תציעו, תשקרו, תציעו לנו שאתם נותנים. אתם מבטיחים שכל ילד, ילדה, אישה, גבר וזה בישראל יהיה בריא מעתה ולנצח. עכשיו אני יכולה להחליט אם להאמין או לא, אבל הם לא אומרים את זה. הם כלום, הם מבטיחים לי equity, להבטיח לי equity, זאת אומרת להבטיח לי, אנחנו מבטיחים לך, גלי בת חורין, שאת תהיה עבד ואת תהנה מזה. אנחנו בדקה האחרונה שלנו, איפה זה עומד עכשיו? שר הבריאות עומד בתוקף על המשך התהליך? שר, תראה, אני לא יודעת מבחינה חוקית. אני יודעת ששר הבריאות מתכחש לסכנות שמעלה את הליבותים. אנחנו צריכים לצאת מהאמנה עד נובמבר, כי בנובמבר אנחנו כבר, כאילו, יש הסכמה שבשתיקה, כאילו כל ה-300 שינויים שעושים, שעשו ועוד עושים, כאילו מתקבלים עלינו, כאילו שקנית חבילת סלולר, ואחרי שנתיים, כאילו, מסתבר שהיא עולה פי 500, אבל אין לך יציאה, כי אז אתה צריך להחזיר את המתנה, והמתנה עולה פי מיליון ממה שהיא שווה, אוקיי? זה בערך הסכים, התרמית. עכשיו, וכולם, כל מי שמדבר על זה, גם המומחים שיצאו כנגד וגם המתגוננים, נגיד מטעם שר הבריאות, טוענים, לא, זה לא נכון, זה לא בדיוק שלוקחים לנו את הריבונות, לא מעניין אותי מה נכון, תגידו לי מה כן, למה ישראל נשארת באמנה כזאת שהייתה חתומה עליה ב-2005 ועכשיו שינתה את כל הסעיפים שלה? השר הבריאות מוזמן לענות לגלי בת חורין ולכולנו. גלי בת חורין. כן, תזמינו לפה את שר הבריאות. שאלו אותו שיספר, אולי יש מה שאנחנו לא יודעים, אולי באותיות הקטנות מאחורי הדף של האמנה, כתוב מה יוצא לנו מזה, כי אני לא מצאתי. יושבת ראש פורום קפה שפירה, תודה רבה על השיחה הזו. מוזמנים לעקוב אחרי הדיון, מתי זה מתקיים? 21 לתשיעי, אצלנו בפורום קפה שפירה, ברמת גן, במתחם הבורסה, כנסו לאתר שלנו, פורום קפה שפירה. יש שם את כל הפרטים, תודה על האפשרות לקידום. אבל אם כבר את מאפשרת לי, אז לפני זה יש לנו, אני לא זוכרת באיזה תאריך, יש לנו החודש, כנס ענק של 10 משפטנים, כנס חירום כדי למנוע את הטירוף שהולך לקרות עכשיו בבגץ, על זה שבגץ מרשה לעצמו לבטל פה את הדמוקרטיה. ודרך אגב, אז גלי בערב מייר, את תחתום על אמנת האום, ובזה הלך עלינו לגמרי. נראה לי שהלך עלינו לגמרי בהרבה היבטים עם הגברת, על זה נדון בשיחות אחרות. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות. כ-750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.